שלום לכם. לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. אנחנו בסדרה המתמקדת בספר ויקרא ובנושאים העולים מן הפרשות בו. היום נהיה בענייני מוות ותכריכים, ואולי בסוף גם בחיים שאחרי. איתנו במפגש אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ואפרת אסף שפירא, אוצרת באגף לאומנות ותרבות יהודית במוזיאון, ואוצרת התערוכה לבוש לנצח. מפגש מהנה. שלום, שלום. שלום אפרת. שלום אביגדור. ברשותך, נשאיר את התואר המלא שלך להמשך המפגש הזה שלנו. אנחנו שבים לספר ויקרא, אחרי שבשבוע שעבר בחג הפסח קראו את החומרים השייכים לאותו חג, והפעם אנחנו בפרשת אחרי מות. אולי, כיוון שהנושא מאוד כבד, אומר משהו על דרך הגיחוך. כולנו מכירים את המשפט של אחרי מות קדושים אמור, שזה שמות של 3 פרשות רצופות בספר ויקרא, ועושים בהם שימוש ציני לפעמים, שפירושו אחרי מותו של אדם, פתאום מדברים עליו בשבחים. רק אז אומרים כמה קדוש ומעלה היה, נשכח את העניין הזה, רק רציתי לנכון להזכיר אותו, כדי להתחיל באווירה טיפה יותר נינוחה. פרשת השבוע, פרשת אחרי מות כאמור, והנושאים העיקריים שלה הם 3. הנושא הראשון הוא תיאור טקס כניסתו של הכהן הגדול אל המשכן, ויותר מאוחר אל המקדש ביום הכיפורים. טקס מורכב ביותר, חלק גדול מן המשנה על מסכת יומא עוסקת בכל המערכת הזאת, מיד נקרא כמה קטעים. בהמשך יש ענייני קורבנות, כולל שחיטת חולין, כלומר שחיטה שאדם שוחט כדי לאכול את הבשר, היא לא שחיטה מקודשת, לכן מותר לאכול את הבשר, אבל את הדם חייבים לכסות, כי הדם הוא הנפש, גם דם של בעל חיים שנשחט, חייבים לכסות אותו באפר ובכל דבר אחר. והנושא השלישי זה רשימה ארוכה מאוד של איסורים על גילויי עריות, אב וביתו וכיוצא בזה שלא נדע. אני רוצה לקרוא את הפסוקים הראשונים ברשותכם, כדי שנתקשר את זה לעניין שלנו, גם מי שכבר מסתכל מסביב אולי יכול להבין שאחרי מות הוא חלק מן הנושאים. ובכן הפרשה פותחת במילים הבאות, ספר ויקרא. וידבר השם אל משה אחרי מות 2 בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. תיאור הזמן. כל מה שנקרא עכשיו נאמר לאחר סיפור מותם של 2 בני אהרון, נדב ואביהו, שביום חנוכת המשכן, בחגיגה הגדולה ביותר, נכנסו פנימה בחגיגיות ובשצף ומצאו את מותם. בעקבות זאת נאמר שהכהן הגדול לא יכול להיכנס בכל עת אל הקודש, וכך נאמר. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת, על פני הכפורת אשר על הארון, ולא ימות. כי בענן אראה על הכפורת. הכהן שעובר את הפרוכת חייב לבוא עם ענן עשן, קטורת, שיסתיר את פניו מפני ארון הקודש. ובזאת יבוא אהרון אל הקודש. בפר בן בקר לחטאת, ואי לעולה, מה הוא מקריב? פחות מעניין אותנו, ועכשיו העיקר. כתונת בד קודש ילבש, מכנסי בד יהיו על בשרו, אבנת בד יחקור, ובמצנפת בד יצנוף, בגדי קודש הם, ורחץ במים את בשרו ולבשם. זה לא בגדי הכהן הגדול המפוארים, עם הציץ ועם האבנת וכל הצבעים המודרים, אלא באמת בגדי בד, כתונת, מכנסיים, אבנת ומצנפת. ואז בהמשך, לאחר שאהרון מסיים את כל המפגש עם הקודש, ובא אהרון אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש, בבואו אל הקודש, והניחם שם, ורחץ את בשרו במים, ולבש את בגדיו הרגילים, ואז ממשיכה הפעולה כולה. זה תיאור עבודתו של הכהן הגדול ביום הכיפורים. ואיך זה קשור למקום שאנחנו נמצאים בו? אז קודם כל, בוא נזכור אפרת. אפרת אסף שפירא, את האוצרת של הלבוש והטקסטיל, באגף לאומנות יהודית ותרבות יהודית על שם מנדל, פה במוזיאון ישראל, ואנחנו נמצאים בתערוכה, אולי תאמרי משהו עליה? אז כן, אז אנחנו נמצאים בתערוכה שהיא סוכת תכריכים. התערוכה נקראת לבוש לנצח, גלגולם של תכריכים בתרבות היהודית, והיא סוכת תכריכים. תכריכים זה בעצם הלבוש שאיתו נקברים הנפטרים, בו הם מולבשים לאחר הטהרה. הלבוש הזה כולל בין 7 ל-13 פרטי לבוש, שבעצם מדמים גם בשמותיהם את בגדי הכהן הגדול, שזה הרגע ציטטת. מה, כתונת? יש כתונת ומצנפת ומכנסיים ומעיל. זאת אומרת,
ובעצם הפריטים האלה מדמים את לבוש הכהן הגדול גם בשמותיהם, גם בסדר ההלבשה, מלמטה, סליחה, מלמעלה למטה, עוד נגיע לזה גם כן. מימין ושמאל, כן, אני... וגם בצבע ובחומר, הצבע הבהיר והפשטן. עכשיו, כשמסתכלים פה מסביב, אפשר באמת לראות מערכות לבוש, מערכות תכריכים מקהילות רבות, ושלוש המערכות שמאחורינו עכשיו הן עכשוויות. אלה התכריכים שמשתמשים בהם כיום. המפגש עם הפרשה שלנו זה לא רק המילים מחרימות, אלא בעצם כל התיאור של הביגוד הכהן הגדול, שמאוד מאוד מעניין. אבל לפני זה המילה תכריך. אמרת תכריך, בוא נגיד משהו על המילה תכריך, שיהיה ברור לכולנו על מה מדובר. היום ברור תכריכים זה כל המערכות שאחרינו, אבל בתנ"ך המילה תכריך באה בהקשר שונה לחלוטין. פעם אחת בתנ"ך בלבד, ובהקשר מאוד חגיגי. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה. כלומר, תכריך הוא בעצם בגד שכרוך, במקרה זה בגד בוץ, ומתאר את מרדכי בתפארתו. איזה מרחק גדול יש בין מרדכי היוצא בתכריך לבין מה שנראה כאן מאחורינו. מאידך גיסא, לעומת זאת בספרות חז"ל, שבה אדבר בהמשך, המילה תכריך מופיעה גם בהקשר שונה לחלוטין. תכריך שזה דברים כרוכים זה אחר זה. למשל, תכריך של שטרות, או אגודה של שטרות. אדם מצא תכריך של שטרות. מה זה תכריך של שטרות? 3 שטרות קשורים זה בזה, תכריכים. כלומר, תכריך זה כל דבר שכרוך זה בזה, ולא פלא שאחד מספרי הסיפורים של ש"י עגנון, אף שהוצא לאחר מותו, ביתי ביתו, קרוי תכריך של סיפורים. אנחנו עוסקים לא בתכריך של מרדכי, ולא בתכריך של עגנון, ולא בתכריך של שטרות, אלא במעט מה שמסביבנו. והשאלה הראשונה המסקרנת לגבי התערוכה, שאגב יש לה קטלוג מעולה, באמת נפלא, באמת מחמאה גדולה, הוא השם שלה. אמרת לבוש לנצח, לבוש לנצח, מה עומד בדיוק מאחורי ההחלטה הזאת לקרוא לזה כך או אחרת? קשור בעצם לתפיסות של התכריכים ושל תפיסות של חיי נצח או אחרי המוות, העולם הבא, שכמו שציינת גם במאמרו של פרופסור אברי בר-לבב בקטלוג יש לזה התייחסות. כי בעצם התכריכים הם נורא דואליים. מצד אחד זה בגד שמשמש להרבה אירועים בחיים, אבל יש לו מטרה אחת עיקרית שהיא להלביש את הנפטר. זאת אומרת, יש בגד שמשמש לאירוע מסוים אחד, וזאת המטרה שלו. מצד שני, זה גם בגד שהוא אמור להיות כנראה, לפי תפיסות מסוימות, נצחי. האם המתים יקומו לתחייה עם הבגד הזה? אני מדבר על זה. אז העניין הזה של הלבוש והנצח, שזה כביכול שני דברים שיכולים להיות מנוגדים, הם גם הולכים יחד. כן, אבל התכוונתי דווקא צד הלשוני, האם זה לבוש לנצח או לבוש לנצח? אז זה, כל אחד יכול לבחור את הפרשנות שלו. האם זה האדם שלבוש לנצח, או האם זה הלבוש עצמו שנשאר לנצח. לכן בחוכמה רבה לא ניקד את המילה הזאת, שלא ניפול בפח. כן, אורחות הלשון באמת... אפרת בהגינות. אנשים באים לתערוכה הזאת, לא נרתעים בכניסה ובורחים אחורנית? יש כאלה שנרתעים, אבל יש גם כאלה שאולי הם קצת כמוני, שהם מאוד מאוד סקרנים. ודווקא מעניין אותם לראות מה זה תכריכים, מתי לובשים תכריכים, מתי מתלבשים בתכריכים. ובעצם זה קצת מין רתיעה, אבל גם סקרנות. אני חייבת לומר זה נושא שמלווה אותי מגיל 3. סבי נפטר כשהייתי בת 3, והסיפור המשפחתי הוא שהייתי מנהלת עם סבתא שלי שיחות ארוכות על איפה הוא עכשיו, סבא שלי, מה הוא עושה שם, ובעיקר מה הוא לובש שם. אז אני גדלתי בהתיישבות העובדת, וילדה שמתעניינת כל כך הרבה בלבוש בהתיישבות העובדת,
זה לא דבר פשוט, אבל הנה, זה לא הביא אותי עד היום. לא הייתה פה התנגדות במוזיאון, עוצרים אחרים, מנהלים לעשות תערוכה כגון זו? לא, להפך, זה גם, קיבלתי תמיכה מאוד מאוד גדולה, מתוך המוזיאון וגם מחוץ למוזיאון. אנשים מאוד התרגשו. במהלך העבודה על התערוכה פגשתי הרבה מאוד אנשי חברה קדישא בארץ ובעולם, והם באמת היו לעזר גדול, ואני חייבת לומר שהאנשים האלה באמת עושים חסד של אמת. אין ספק. אפילו בני משפחה וחברים התגייסו להגיד לי ולספר לי, ובאמת הייתה תמיכה מאוד גדולה. מה גם שזה קשור מאוד מאוד לאוסף שלנו. כמה יש לכם באמת חלקים כאלה של תכריכים? יש לנו כמה מאות תכריכים, מתוך אוסף של כ10,000 פריטי לבוש. והסיבה שיש לנו תכריכים, היא שתכריכים הם היו חלק בעצם מארון הבגדים היהודי. לובשים תכריכים גם במהלך החיים, בחתונה, כן, בלידה וכו'. כן. ולכן בעצם זאת הזדמנות לחשוף חלק מהאוסף שכמעט לא נחשף, וזאת גם השלישית בסדרת תערוכות הלבוש. היה את שפת הלבוש שחשפה את אוצרות האוסף לפני, ב-2014, היה את מקום לאופנה שהתייחסה לאופנה בישראל ב-2018, ועכשיו זאת זווית נוספת על ה... אז אולי באמת בואו רגע נגיע למה שאכן קורה בתערוכה. דיברנו על 7 חלקים או 13 חלקים, אני מוכן קצת לפרט, ונראה גם על המסך את הפרטים השונים שמרכיבים את התכריכים. יש פה כמה מערכות, מה ההבדל ביניהם למעשה? אז בעצם המערכות די דומות אחת לשנייה, יש לומר. מהמאות ה-17-18 אנחנו מתחילים לשמוע, בעקבות הספר מעבר יבוק של רבי אהרון ברכיה ממודנה, אנחנו מתחילים לשמוע על מערכות של תכריכים, שאלה פחות או יותר החלקים שלהם. אז יש לנו מצנפת ומעילים. כן, אבל יש פה 3 מערכות, על מה אנחנו מסתכלים? עכשיו, המערכת הימנית היא מערכת ירושלמית, של הפרושים הירושלמים, זה בעצם מנהג ירושלים. תלמידי הגאון מווילנה שהגיעו לירושלים בראשית המאה ה-19 ואימצו את מנהג ספרד, שהיה רווח כאן. המערכת המרכזית היא המערכת הרווחת ביותר בארץ היום, במועצות הדתיות. היא עשויה בדרך כלל מכותנה, המערכת הירושלמית תמיד עשויה מפשטן טהור, והמערכת משמאל גם היא עשויה מפשטן והיא מניו יורק. היום מניו יורק. עכשיו, שתי המערכות המרכזית וזאת מניו יורק זה מערכת תכריכים לגבר. המערכת הירושלמית היא זהה בין גבר ואישה. מעניין. אז בואו נדבר תחילה על האמצעית. מה הם המרכיבים שלה? דיברת על חלק מתוכם. אז בעצם יש לנו, בחלק העליון אנחנו רואים 2 כיסויי ראש ופנים, ואז יש חולצה, במרכז יש חולצה, מעין כותונת, מעליה יש מעיל, שהוא בעצם גלגול של הקיטל. מעיל, יש לנו משהו שמדמה טלית קטן, ללא ציציות, ועוד חלק המוערך שהוא נקרא טלית גדול, אבל הוא לא באמת קשור לטלית כנראה, זה מתלבש על הגוף כמעין פונצ'ו כזה, שהחלק האחורי מושחל בין הרגליים כלפי קדימה, וזה בעצם מסתיר את האיברים המוצנעים של האדם. יש מכנסיים, במקרה הזה אין נעליים, כי המכנסיים עצמם תפורים בקצותיהם, ויש חגורות ורצועות של קשירה, שהקשירה היא בקשר חליץ, סליפנוט, בשביל להימנע מקשרים. מעל הכל יש סדין. זה התכריך למעשה. הסדין, הסובב, נקרא הסובב, זה בעצם מה שבאמת קשור לעניין של הכריכה. ולו זה היה בתכריכים של אישה, במה זה היה שונה? בתכריכים של האישה, השכיחים ביותר בארץ, אין את 2 הטליתות. פרט לכך הדברים זהים. פרט לכך הדברים זהים. תמיד היה כך? תמיד היה שאישה... לא, וגם היום זה לא תמיד כך. יש תכריכים גם היום בארץ שיש בהם טליתות גם לנשים. טליתות לנשים? טליתות לנשים, גם בחברות אולטרה אורתודוקסיות.
בתכריכים הירושלמיים יש אביזר מקופל שנקרא מסווה, והוא בעצם, לדעתי, איזשהו גלגול של שימוש בטלית שהיה נהוג בספרד, על פי המסורת הספרדית, גם לנשים וגם לגברים. יש לנו כאן תכריכים גרמנים, שבהם חלק ממערכת התכריכים כוללת טלית של לאישה. זה כנראה שריד לתקופה בימי הביניים, ואולי קצת מאוחר יותר, שבה נשים גם עטו טליתות. מה ההבדל, חס ושלום, גם על ילדים? ילדים, מגיל מסוים יש תכריכים, הם רק יותר קטנים. כשילדים הם קטנים מאוד, לא עלינו, אז אין תכריך, אלא פשוט יש רק את העיטוף. ואין הבדל בין עדות המזרח לבין האשכנזים, למשל, בעניין הזה? יש הבדל בתכריכים בין אשכנז וספרד, אבל יש אלמנטים שהגיעו מהמסורת הספרדית, אלמנטים שהגיעו מהמסורת האשכנזית, ובארץ, כמו שקורה הרבה פעמים, הדברים מתחברים, ובעצם אפשר לראות אלמנטים יש לי עוד כמה שאלות לפני שנעבור למקורות שלי. מי מכין את התכריכים? זאת שאלה מצוינת. תודה רבה. יש עליה המון תשובות. לעתים, בחלק מהמקומות, נשים אחרי מנופאוז היו מכינות את התכריכים. נשים כבר טהורות, כך שהם לא יכולים לטמא את האדם. כן, היו מכינות את התכריכים, והסיבה שהן היו מכינות את התכריכים, כי לפי תפיסות מסוימות, האישה הביאה את המוות לעולם עם החטא הקדמון, אז זה איזשהו סוג של כפרה. בוא נסיר את זה בצד ברגע, בדיוק. למרות שנחזור לזה עוד בהמשך. זה במקומות אחרים, לעומת זאת, גברים תופרים גם לגברים וגם לנשים, ונשים תופרות גם לגברים וגם לנשים. יש תפירה ביתית, עד היום יש נשים, לפי מנהג ירושלים, הן מקבלות את בד הפשתן הטהור ותופרות בבית ביחידות. יש לעומת זאת נשים שתופרות את התכריכים בקבוצה. כך זה בחיפה, כך זה היה בכפר הרועה. מתקבצות באיזשהו יום ותופרות את התכריכים. זה יכול להיות בבית וזה יכול להיות בבניין של חברה קדישא. ויש גם בתי מלאכה, מתפרות. כמו רוב התכריכים שמשתמשים בהם בארץ, הם נעשים במתפרות. שאלה קצת גסה. המחיר? תכריכי כותנה ניתנים ללא עלות. זה חלק שהמדינה... זה חלק, כן. אם רוצים פשטן, שתכף נדבר על מעלותיו של הפשטן, אז זה עולה, אבל גם סכום, זה יכול לעלות 200, 300, זה לא סכום גבוה במיוחד. תלוי במשפחה. תלוי במשפחה. עוד שאלה אחת, למרות שזה, אני פשוט מוקסם מכל המידע הזה שאני הייתי בתפוחה וסיירתי בתוכה וראיתי, אבל לא דומה לשמוע את הדברים מתוך המינן זה. ודיברת על סדר ההלבשה, קטעתי אותך קודם, איך בדיוק, סליחה, נשים מלבישות נשים כמובן, וגברים גברים, גם בטהרה, במובן. נשים מלבישות נשים וגברים גברים, אלא אם כן אין גבר, ונשים יכולות גם להלביש גברים. זה, כן. בכלל, בענייני טיפול במת, תכריכים, אין כמעט הלכות. זאת אומרת, זה הרבה פעמים מנהגים שהתקבעו, או מוסכמות שהפכו להיות. ויש גם דעות שונות לכאן ולכאן בין הקהילות השונות. מה סדר ההלבשה? הסדר ההלבשה הוא מלמעלה למטה. אחרי הטהרה. אחרי הטהרה. כשבעצם ראשון מכסים את הראש ואת האיברים המוצנעים, ואחר כך מלבישים את החולצה, את המכנסיים, זה. למרות שגם זה, יש הנוהגים להלביש את המכנסיים ראשונים, ולא את החולצה. זאת אומרת, אחרי אז... וקראתי באיזשהו מקום שזה גם מלווה באמירת פסוקים או תפילות, וכיוצא בזה. אוקיי. המון מידע, אבל אני רוצה גם לומר משהו על המקורות שאני באתי להציג אותם כאן. למרות שיכולנו להמשיך בדברים עצמם, ועוד ודאי נגיע גם לדברים נוספים. אז בואו נדבר תחילה על העניין של הפשטן. ממה, אמרתי, מבד פשוט, מבד כותנה, והמהדרים יכולים גם לקבל מפשטן. על ההיסטוריה של הפשטן והדבר הזה היא מורכבת יותר, וברשותך בוא נלמד כמה מקורות מספרות חז"ל, כלומר הספרות שבאה לעולם במאות הראשונות לספירה, שמהם אנחנו בעצם יונקים את המסורות המקובלות היום. ובכן, התוספתא,
שהוא חיבור שהתחבר בעקבות המשנה, ואסף לתוכו חומרים שרבי יהודה הנשיא, מחבר המשנה, לא כלל במשנה, אבל תוקפם וזמנם מגביל לתקופת המשנה, כלומר המאות הראשונות לספירה, מביא כמה דוגמאות מאוד מעניינות על ענייני הוצאת מתים לקבורה. בראשונה, אומרת התוספתא, היו מוציאים מוגמר לפני חולה מעיים. מוגמר זה בעצם בסמים, על גחלים שנותנים ריח טוב. וכאן הביטוי גם לברך על המוגמר, שאנשים לא מבינים שהכוונה לברך על הגחלים שמובאים בסוף הארוחה. בכל מקרה, היו מוציאים מוגמר לפני חולה מעיים. כאשר מישהו נפטר וגופו, לא עלינו, הפיק ריח נורא, היו מוציאים יחד איתו גם גחלים, בשמים על גחלים כדי להסתיר את הריח. וחזרו להיות מוציאים לפני כל אחד ואחת, מפני כבוד המתים, שלא יבחינו בין מי שמת כך או מת אחר, כך שכל מת לווה בריח טוב כדי להסתיר במקרה והוא מריח שלא כהלכה. בראשונה היו מוציאים עשירים בדרגש ועניים בכליבה. את העשירים הוציאו על מיטה מכובדת ואת העניים באיזה מין סל. ושוב חזרו להיות מוציאים בין בדרגש או דרגש, בין בכליבה מפני כבוד העניים, שלא ידעו שזה עני או עשיר. ועכשיו לענייננו, מעניין מאוד. בראשונה, כל מי שיש לו מת, היו יציאותיו קשות עליו יותר ממיתו. זה משפט נורא. ההוצאות על הקבורה הכבידו על המשפחה יותר מעצם העובדה שמת אדם. זה קשה מאוד להבין, אך מסתבר שבמקום שההוצאות הן בלתי ניתנות לכיסוי, ואתה צריך להשקיע מי יודע מה כדי לטפל במת, אז הכאב על המת נדחה לרגע מפני הכאב האדיר על חוסר היכולת לעמוד בהוצאות. לכן בראשונה, כל מי שיש לו מת, היו יציאותיו, כלומר ההוצאות עליו, קשות עליו יותר ממתו. התחילו הכל מניחין, מתיהם ובורחים. פשוט השאירו את המת והסתלקו. הנהיג רבן גמליאל קלות ראש בעצמו, ונהגו הכל כרבן גמליאל, רבן גמליאל, ראש העם, הנהיג קלות בעצמו, והתלמוד הבבלי מסביר מה הכוונה. הוא אומר ככה תלמוד הבבלי. בראשונה הייתה הוצאת המת קשה לקרוביו יותר ממיתתו, כבר ראינו, עד שהיו מניחים אותו ובורחים. עד שבא רבן גמליאל ונהג קלות בעצמו והוציאו בכלי פשתן. הוא ציווה להוציא אותו בכלי פשתן ולא בבגדים מפוארים. ונהגו כל העם אחריו להוציא בכלי פשתן. המעשה שלו, של הנשיא, לצאת בבגדי פשתן, הביא את כולם בגדי פשתן, ואז אומר רב פאפא, חכם מאוחר יותר, עכשיו נוהג העולם אפילו בצרדה בן זוז, אפילו בבד זול שעולה זוז אחד בלבד, כלומר בעקבות המעשה האציל מאוד של רבן גמליאל, אפשר לגבור גם בבד כותנה פשוט, או כל דבר אחר. וזה למה? כי נאמר לנו במקורות, במסכת בשם אבל רבתי, יש לנו מסכת שעוסקת כולה בענייני אבלות, מדיני גוסס ועד דיני טהרה ועד קבורה וכיוצא בזה, נאמר אסור לגבור בתכריכין של משי ובגדים מוזהבים, רקומים, אפילו לנשיא בישראל. מזה אני לומד שבשלב מסוים היו קוברים בבגדי פאר, שזהו גסות רוח והשחתה, ומעשה עובדי כוכבים ומזלות. כלומר, זה גם גסות רוח, שאדם, משפחתו מתנשא, תראו, אנחנו קוברים מישהו בבגדי פאר, זה גסות רוח. השחתה, בל תשחית, וגם מנהג הגויים כנראה, לכן אסור לקבור אלא בבגדי פשתן. זה הפתיע אותי לחלוטין, ואני מודה לך, אפרת, כי בזכות המפגש הזה הלכתי ללמוד נושאים שלא הכרתי עד עכשיו. זה הדרך הנכונה להתקדם בדברים. אומר מר זוטרא בתלמוד הבבלי, מטפחות ספרים שבלו, עושים אותם תכריכין למת מצווה, וזוהי גניזתן. אני רוצה להסביר. מת מצווה, מושג מאוד מעניין, אדם שנמצא הרוג, במקום, איש לא מכיר אותו, הוא מצווה לקבור אותו, מי שמוצא אותו קובר אותו במקום שבו מוצאים אותו. כלומר, הוא קונה את מקום קבורתו, אם זה באמצע הדרך, באמצע הדרך. זה מת מצווה, אדם הרוג שאיננו יודעים מי הרגו ומי האיש. מת מצווה מותר לקבור במטפחות ספרים שבלו. מטפחות ספרים זה אותם מטפחות שאספו בהם ספרי תורה. כשהם בלו, יש בהם קדושה מסוימת, היו קוברים בהם את מת המצווה, ויש פה באמת דבר מאוד מעניין של הקשר בין מוות לבין קדושה, וקוברים אותם שם. ועוד, למדתי עוד משהו, שמותר לקבור בכלאיים. כלומר, אפשר לקבור בבגד פשתן וצמר מעורבבים יחד, שזה שעטנז, בניגוד
ההלכה שאוסרת על בגדי שעטנז, אבל לטמא מותר. מדוע? משום שנאמר באחד המקומות במתים חופשי, פסוק בתהילים, ועל זה אמרו, כיוון שאדם מת, נעשה חופשי מן המצוות, ולבטא את זה גם אפשר לגבור אותו בבגדי שעטנז. כל הדבר הזה צומח מתוך הפשתן, אבל עדיין באמת למה פשתן? אז באמת, פשתן, בתקופתו של רבן גמליאל, פשתן היה הבד הנפוץ כאן. אנחנו מכירים עד היום את השרידים של המקומות שעשו בהם פשתן, יש בגולן, יש במקומות אחרים, ובעצם פשתן היה הבד הנפוץ. אז מהבחינה הזאת, הסיפור של בד נפוץ ופשוט נמשך עד היום, למרות שכמו שהזכרת, היו תקופות, וגם פה בתערוכה יש דוגמאות, שהשתמשו גם במשי וגם ברקמת בחוטי זהב, וכל כמה דורות מישהו מזכיר שזה לא מקובל, או שאסור, או שזה כמנהג הגויים, אבל זה היה. זה היה אפילו במאה ה-19 במרוקו, אנחנו יודעים. אבל בעצם פשתן מיוחסות לו בתרבויות רבות, וגם במקורות קבליים בתרבות היהודית, סגולות של הגנה. הוא נחשב בד שמגן, וגם בד שמגן גם על הבריאות, אבל גם מעניק מזל טוב וסגולה לחיים ארוכים ובריאים וטובים. זה קשור... קצת אירוני שזה למתים דווקא, כן. אבל גם על המתים בעצם צריך להגן, כי הם גם באיזשהו שלב מעבר רגיש, ובאמת אנחנו פוגשים בגדי פשתן בכל מיני שלבי מעבר. עכשיו, אחת הפרשנויות היא שזה נובע גם מהסיפור של רחב הזונה והמרגלים, שהיא הסתירה אותם בפשתים שהיא שמה לייבוש על הגג. אז זאת גם כנראה אחת הפרשנויות לסיבה למה פשתן, אבל זה באמת משהו שחוזר, הוא גם חוזר על פי המסורת בבגדי הכהן הגדול, ובעצם ושם הוא קשור גם לקודש וגם לעניין הלבן. אמר לי עוצר פה לענייני אגיפטולוגיה, שגם המומיות בעצם עטופות בבגדי פשתן דווקא, זה מסמל טוהר, זה מסמל כנראה דרך צליחה יותר לעולם הבא וכיוצא בזה. כן, אני חושבת שהפשתן, גם כי הוא לבן או צבע טבעי, וזה משהו שבאמת אנחנו רואים בתכריכים עד היום, המשמעות של הטוהר היא גם מהחומר, מהפשתן, גם מהצבע, כי הצבע הלבן הוא בעצם מייצג תום וטוהר ותשובה וכפרה ובתולין. זאת גם הסיבה שלובשים לבן ביום כיפור, ולובשים גם את התכריכים בעצם ביום כיפור. גם בחתונה, אבל גם לזה עוד נגיע. אני לא רוצה לדחוק את זה. בוא נגמור נושא הפשתן, בדבר שדי הפתיע אותי. בסיפור הידוע על מלכת שבא, שבאה לירושלים, היא שואלת אותו חידות. נאמר בספר מלכים שהיא תבוא לנסותו בחידות. אבל ספר מלכים לא מספר לי מה היו אותן חידות. מסתבר שאחת החידות, אני מקווה שנראה אותה על המסך, כי קשה לעיכול, קשה להבנה, שאלה מלכת שבא את שלמה, מה זה? סער הולך בראש כולם, וצועק צעקה גדולה ומרה, כופף ראשו כאגמון, שבח לחורים וגנאי לעניים, שבח למתים וגנאי לחיים, שמחה לציפורים ואבל לדגים. מה היא? שלמה המלך החכם אמר לה, זה פשתן. עכשיו בואו נבאר את השאלה של מלכת שבא. אולי נגלגלנו עם הפשתן. שהוא צועק צעקה גדולה ומרה, הכוונה היא שצמח הפשתן משמיע קול רם כאשר הרוח נושבת בו, והוא כופף את ראשו כאגמון, כצמחי מים, הוא שבח לעשירים בבגדים מפוארים, והוא גנאי לעניים שלובשים בגדי שק עלובים, כי אין להם פשתן, עושים ממנו תכריכים מפוארים למתים, וגם חבלי תלייה לחיים. לכן נאמר שהוא שבח למתים, אבל גנאי לחיים, כי תולים אותם על בדי פשתן. הציפורים שמחות לאכול את גרעיניו, והדגים אבלים על שהם ניצודים ברשתות העשויים פשתן. סיימנו את הפשתן. תודה רבה למלכת שבא. אני רוצה לעבור לנושא אחר, על החשיבות של התכריכים. זה לא מובן מאליו, אפשר לקבור את האדם כמו שהוא,
מדוע להיכנס לכל המערכת הזו של בדים? אפשר לשים אותו בתוך האדמה, במיוחד בתקופה הקדומה שהיה קבורה משנית. קברו את האדם, ולאחר שנה היו מעבירים אותו לקבורה משפחתית. אז מה החשיבות של קבורה בתכריכים? יש לי כמה תשובות של חז"ל, אולי יש לך... אני חושבת שהתשובות שלי ושל חז"ל די דומות. אני חושבת קודם כל שיש את העניין ביהדות של כבוד המת. כבוד המת. שבעצם אנחנו מצווים, זאת אחת המצוות החשובות, לנהוג בנפטר בכבוד. בנפטר יש גם חלקיק אלוהי, רוחני, ולכן אנחנו מצווים להתייחס אליו בכבוד. הוא עדיין צלם אלוהים. הוא צלם אלוהים, וגם הסיפור של ההגנה וההלבשה מכל קשור גם לכל מיני מסורות שלא ייכנסו מזיקים וינצלו את הזמן. עכשיו שוב, המוות, הפטירה, הקבורה, זה טקס מעבר, ואנחנו יודעים שבטקסי מעבר האדם הוא מאוד מאוד רגיש ופגיע, ולכן מגנים עליו. זה גם תפקיד הפסוקים שמצטטים מזמן שמתארים ובזמן שכורכים אותו בתכריכים. אז תראי, את באמת רמז למקורות של חז"ל, שעומדים על כך שהתכריכים הם לכבודו של הנפטר, משום שהוא בצלם אלוהים. אז המשנה אומרת שכל מי שמלין את מיתו, כלומר משאיר אותו לעבור את הלילה, עובר בלא תעשה. יש מצווה לגבור באותו יום. מי שמעביר את הלילה עובר על המצווה. אגב, בירושלים הרבה מקומות קוברים באותו יום, גם מי שלא ראה לוויה באחת בלילה, לאור פנסי לוקס, זה לא ראה מחזה סוריאליסטי. אבל, אומרת המשנה, אם הלינו אותו לכבודו, כדי להביא לו ארון ותכריכים, אז זה לא עבירה. כלומר, הקבורה בתכריכים וארון, ולא נדבר על הארון ברגע זה, היא לכבודו של הנפטר. ובמסכת צמחות, שמאוד משונה, מסכת צמחות עוסקת באבילות. השפה העברית לא אוהבת מילים כמו מוות ואבל, לכן אנחנו אומרים, הלך לעולמו, נקרא לישיבה של מעלה, איננו, רק לא לומר במפורש את המילה מת, ויש מסכת צמחות שעוסקת למעשה באבילות, והיא אומרת בעקבות זאת, אם משאירים את המת ללילה כדי לחפור לו קבר, או להביא לו תכריכין, או כדי שיבואו קרוביו ממקום אחר, בסדר. כלומר, לפעמים כבודו של הנפטר הוא שמחכים לבני משפחה קרובים. שוב, לא כל אחד מקיים כך בימינו שלנו, אבל כך אומרים המקורות. ועוד דבר אחד, אומר לנו התלמוד הבבלי, גם מי שמלין את המת כדי לשמע עליו עיירות, כדי לפרסם את עובדת מותו, כדי שצטרפו אנשים, לוקח זמן. היום, בטכנולוגיה של היום, זה עניין של שניות. על בזמנו, כאשר נפטר רבי יהודה הנשיא, למשל בבית שערים, או בציפורי, או בטבריה, צריך היה להודיע, בינתיים ממתינים לכבודו, או כדי להביא לו מקוננות, כי היו קוברים במקוננות, או להביא לו תכריכים. כלומר, הכל לכבודו של המת. אבל יש עוד מקור אחד, מאוד מעניין, על המילים מותר האדם מן הבהמה. נכון שקהלת אמר מותר אדם מן הבהמה אין, שלכאורה אין הבדל, אבל המדרש בדרכו שלו לוקח 4 מילים, ואומר מותר האדם מן הבהמה. במה שונה האדם מן הבהמה? אז אומרים פה 3 כמה דעות. דעה אחת, במחילה, עשה לו קסתות לתחתיתו. יש לו ישבן, שהוא יושב עליו, כדי שלא מצטער שהוא יושב. זו תפיסה מאוד מעניינת שהמבנה הביולוגי של האדם, שיש לו קסתות לתחתיתו. דבר אחר, הקבורה, לא זורקים אותו כמו בהמה על פני השדה, דבר אחר, ארון ותכריכים. כלומר, כל זה נעשה לכבודו של האדם, ואין ספק שהתכריכים הם חשובים ביותר. אז אולי נעבור באמת ללבוש לנצח. אבל לפני זה אולי משהו כבר רמז לי על שימוש בתכריכים בחיים. באיזה הקשרים אדם הולך כשהוא עדיין חי וקיים עם תכריכיו? אז בעצם אנחנו בקהילות יהודיות רבות, אנחנו מכירים תכריכים בהקשר של חתונה. או במרוקו נהוג שהכלה מביאה כחלק מהנדוניה שלה, מערכות תכריכים גם לה וגם לחתן, והם לובשים את אחת ממערכות התכריכים מתחת לבגדי הכלולות. מתחת, כן. אוקיי. אז
ובעצם השאלה היא רגע, למה? ואני רואה היום חתנים הולכים בקיטל. ובדיוק, זה בדיוק אותו דבר. אבל זה לא מתחת, זה מעל. נכון. אז יש, זה המסורת במרוקו, או אולי זאת הייתה מסורת ספרדית מוקדמת יותר, ולעומת זאת באשכנז, הקיטל גם מופיע בחתונה, הוא נלבש על גבי לבוש החתן, ואפשר לראות את זה עד היום בחתונות יהודיות. ובעצם הלבוש הזה, השאלה היא בכלל למה ללבוש תכריך בחתונה. אז יש שאומרים שזה בעצם כמו מין ממנטו מורי. ממנטו מורי, כלומר, זכור שתמות. כן, זיכרון יום המוות. ויש שאומרים שזה בעצם זכר לחורבן. אתה יודע, תמיד אוהבים להגיד זכר לחורבן, זה טוב בכל הטקסים היהודיים. כן, כולל שבירת הכוס למשל. כן, שאין לה כנראה במקור קשר לחורבן, אבל אנחנו אוהבים... זה נכון. הפרשנות גורסת כך. ויש עוד סיבה שאני מוצאת אותה האהובה עליי ביותר, שזה לבלבל את השדים והמזיקים. שזה גם משהו שבאמת אנחנו רואים הרבה מאוד גלגולים של ההגנה מפני מזיקים בתוך הטקסים היהודיים עם פרשנויות אחרות. עכשיו בעצם אז הוא מופיע בחתונה, והוא מופיע גם, התכריכים יכולים להופיע גם בלידה. למשל, בתימן, נשים לובשות את סמלת הלולווי, סמלת רקמה עם רקמת פנינים מפוארת, שבמקור כנראה גם הייתה סמלת הכלולות, לפני שהשתנתה סמלת הכלולות, לובשות אותה אחרי הלידה, ביום כיפור, וכתכריך במוות. זאת אומרת, זה בגד שמלווה את האישה, או האישה עצמה, או שהיא שואלת סמלה מאישה מבוגרת. בעצם זה בגד שעובר עם האישה תחנות חיים שונות. וכמובן ראש השנה, יום כיפור, הרבה אנשים, בראש השנה, בקיצור. ביום כיפור ובפסח. ליל הסדר. כן. לא מזמן. נכון, פסח. נכון. פה קצת קשה לי להבין מה קשור ליל הסדר. אלא אם כן זה באמת ממנטו מורי. שבכל רגע של שמחה צריכים לזכור שחיים הם זמניים, וזכור את יום מותך, כמו שאמר קהלת. ייתכן? ייתכן. אני קראתי גם פעם איזשהו הסבר שבאביב נהגו ללבוש בגדי לבן, אולי תכריכים גם בטקסים ביוון. יכול להיות שזה איזושהי מסורת שהתגלגלה גם כך, אנחנו לא יודעים, ואם נזכור שפסח בעצם היה תחילת השנה במקור, אז בעצם אולי זה קשור לחגיגות תחילת השנה, ואחר כך זה עבר לראש השנה. קשה לדעת. ובאותו הקשר אני מתקדם צעד אחד קדימה יותר. מה קורה לאחר המוות? אדם מגיע לעולם הבא בתכריכים. אז עכשיו מה, מה מצבו שם באותו עולם הבא לפי התפיסות? אני יודע שמבחינה ביולוגית הגופה מתפוררת כידוע, והבד עובד וכיוצא, אין לי בעיות עם זה, אבל מבחינת התפיסה הספרותית מחשבתית, מה קורה שם בדיוק? ואני רוצה להתחיל בכמה חכמים שציוו, הורו בצבאות שלהם כיצד לנהוג בהם וכיצד להלביש אותם, פרט לרבן גמליאל שציווה להוציא אותו בבגדי פשטן, שכולם יראו שזה הנורמה החדשה. אז למשל רבי ינאי, חכם של המאה השלישית, אומר לבניו כך, זה תלמוד הבבלי, בניי, אל תגברוני לא בכלים לבנים, כלים זה גם בגדים בשפה של חז"ל, לא בבגדים לבנים ולא בכלים שחורים. יש גם תכריכים שחורים? כן. אוקיי, אז תכף תאמרי לי משהו עליהם. לא בכלים לבנים ולא בכלים שחורים. למה? למה לא בלבנים? שמא לא אזכה להגיע לגן עדן, ויגיע לגיהנום, ויהיה כחתן בין האבלים, כל האנשים בגיהנום לבוש שחור, והוא יגיע בבגד לבן, הוא לא רוצה להיות שם כיוצא דופן. אבל בגדים שחורים, לא בכלים שחורים, שמא אני אזכה, ואז הוא יגיע לגן עדן, וראה כאבל בין החתנים. אלא מבצע בכלים האוליירים הבאים ממדינת הים. מה זה כלים אוליירים? יש ויכוח במחקר, הכוונה בגדים של ירקרק, לא בהור כל כך. כלומר, אפשר שבגן עדן יחשבו, הוא היה כמובן בלבן, והלבן כבר במשך הזמן דהה. בגיהנום יחשבו שהוא היה בשחור, והשחור קטע. כלומר, הוא מבקש בבגדים מסוג הזה, הוא מודע לכך שדרכו לעולם הבא לא מובטחת, ולכן הוא מבקש תכריכים שיאפשרו לו להגיע לשני המקומות. לעומת זאת, רבי הושעיה, תלמידו, היה מצווה ואומר,
הלבישוני בגדים לבנים חפותים, וזה מה שלמדתי ממך עכשיו, שהרגל כרוכה בתוך המכנסיים, ואז אמרו לו, רבך אמר כזה, ואתה אומר כזה, רגע, רבי ינאי אמר מה? אני בוש במעשיי, אין לי ספק שאני אגיע, הוא אומר, לגן עדן, ואני רוצה להיות לבוש. ועוד אחד, זה פשוט דברים שאספתי, מסתבר שזה הטריד את חכמינו השאלות האלה. רבי ירמיה, חכם אחר, ציווה, הלבישוני כלי לבן חפותים, כלומר שוב עם חפתים, שזה אני מבין שזה כריכה פנימית, אבל הלבישוני גם דרדסים, שזה גרביים, תנו סנדלים ברגליי, גם סנדלים, ומקל בידי, והשכיבוני על יד הדרך. אם יבוא משיח, אני מוכן. כלומר, הוא מיד יוצא ומצטרף. כלומר, 3 חכמים שונים באמת הוטרדו בשאלה של מה יהיה גורלם שם בעולם הבא וכיוצא בזה. אוקיי, אני ראיתי באיזשהו מקום משהו שנקרא חגיגת תכריכים. נכון. אני לא הבנתי. אז כחלק מהתפיסה הזאת שבעצם תכריכים הם חלק מהחיים, נהגו בחלק מהקהילות באמת לתפור את התכריכים לקראת החתונה או בשנות ה-30 וה-40, ובחלק מהקהילות, בעיקר בטורקיה, מרכז אסיה, נהגו, חלק מקהילות מרוקו, נהגו לערוך חגיגת תכריכים. חגיגה? חגיגה, כשאדם הגיע לגיל מופלג. הרבה פעמים זה היה לפני שהוא עלה ארצה על מנת להיקבר בארץ. ובחגיגות האלה בעצם זו הייתה חגיגה עם אוכל ושתייה. אני לא שואל מה אכלו אבל. אני לא יודעת האמת לגמרי מה הם אכלו, אבל היה שירים ונגינה, והביאו את הבד של התכריכים, גזרו אותו ותפרו ממנו את התכריכים. באופן מקביל כמעט לחגיגה לקראת הולדת תינוק בחלק מהקהילות, וזאת באמת גם ההזדמנות לומר שבקטלוג, מעבר למאמר של פרופסור אבריאל בר לבב על לבוש הנצח, הלבוש מה לובשים המתים, יש גם את המאמר של דוקטור אסתר יורס ועליה בן עמי, על בעצם המנהגים השונים שקשורים בתכריכים בקהילות היהודיות, והן באמת מציינות גם את עניין מסיבת התכריכים. עכשיו, מה שהיה קורה במסיבה הזאת, שזה מעניין מאוד, שזה היה חשוב שאדם יכין את התכריכים שלו על פי המסורת בשמחה. והיו נשארות שאריות. מהשאריות של התכריכים היו מכינים בגדים לילדי המשפחה הקטנים, לפעוטים, ויש לנו כאן דוגמה של גופייה שהכינו לפעוט מסלוניקי, משאריות התכריכים של סבתו, בשביל להגן עליו. זה בעצם קמע לבוש. מעניין ביותר. יש הרבה ודאי מנהגים נוספים. דרך אגב, אנשים לא היו מחטטים בקברים כדי לקחת תכריכים יקרים וכו'. יש לנו עדות לשודדי קברים בשביל התכריכים. יש לנו עדויות בטקסט, בעיקר ממרוקו, שהוציאו, שחפרו את הקברים והוציאו את רקמת הזהב שיתרה את התכריכים. אז יש לנו עדויות טקסטואליות כאלה. זה קשור גם לאיסור שכל כמה דורות חוזר על איסור איתור בתכריכים, בחוטי כסף וזהב, אבל שוב, איסור לחוד ומנהג לחוד ונוהג לחוד. אני רק רוצה להוסיף עוד משהו על העניין של מה לובשים המתים בתחיית המתים, או שתכף נדבר על זה. לפני זה יש לי עוד שאלה נוספת, לגבי השאלה של השפעה של תרבויות אחרות. האם רק אנחנו קברנו בתכריכים, או שהיה מקובל, למשל מצרים? היה מקובל בעוד מקומות, ועדיין מקובל במקומות רבים, גם בחלק מהקהילות הנוצריות, וגם כמובן באסלאם ואצל הדרוזים. מה קורה באסלאם ואצל הדרוזים? התכריכים שמשתמשים בהם באסלאם, הם בעצם, במקור, הם היו מאוד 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 דומים לתכריכים היהודים, גם הם היו תפורים. יש לנו במוזיאון כמה דוגמאות שכאלה, ודרך אגב, זה דוגמאות גם עם רקמת זהב.
שיכול להיות שזה גם המקור של האיסור, לפחות של הרמב"ם. ועם השנים מה שהתפתח זה בעצם בדים, זה כמה יריות בד שהן אחת מונחות מהגדול לקטן אחת על גבי השנייה, ובעצם יוצרים את הבגד תוך כדי הלבשת הנפטר אחרי הטהרה. וזה נוהג שקיים. עכשיו דרך אגב, היום יש סוגים שונים של תכריכים, יש תכריכים מתכלים, ויש אנשים שנקברים עם מה שקוראים בעצם Sunday best, אבל זה לא באמת בגדים, זה עשוי מנייר או מאיזשהו חומר מתכלה. אקולוגיה? גם אקולוגיה וגם אולי עלויות. עלויות. בכל מקרה, משהו על מצרים, דבר קצת שונה, אבל אני חיפשתי גם מקורות שקצת ייתנו לאווירה, עשויה לדכא מישהו מהצופים, השומעים, משהו על סיפור שמופיע במדרש במדבר הבא, שוב על המלך שלמה, שכבר הזכרנו אותו בהקשר של מלכת שבא, שעליו נאמר שחוכמתו הייתה גדולה מחוכמת כל המלכים מסביב, כולל חוכמת מצרים. אז שואל המדרש, מה הייתה חוכמת מצרים? אתה מוצא, בשעה שביקש שלמה לבנות בית המקדש, שלח אצל פרעה, אמר לו, שלח לי אומנים בשכר, שאני מבקש לבנות בית המקדש. מה עשה המלך המצרי? כינס כל אסטרולוגין שלו, את כל הרואים בכוכבים, אמר להם, צפו וראו בני אדם שעתידים למות באותה שנה, ואשלחם אליו. הוא רצה להפיל את שלמה בפח, שכל האומנים ימותו, ואז הוא ידרוש ממנו פיצויים או יעליב אותו. כיוון שבאו אצל שלמה, צפה ברוח הקודש, שהם עתידים למות באותה שנה, מה עשה? נתן להם תכריכיהם, ושלחם חזרה למצרים, וכתב לו, לא היה לך תכריכים לגבור את מתיך, הרי לך הם ותכריכיהם. זה פשוט להסחת הדעת. שוב סיפור על מצרים ועל תכריכים. עכשיו השאלה שעוד דיברנו עליה, לאחר תחיית המתים. מה יקרה אז? אז יש מגוון דעות. אין בעצם דוקטרינה אחת, או אמונה אחת, או מסורת אחת. יש מגוון דעות. וזה גם מתפתח עם השנים. יש שאומרים שהאדם קם לתחייה עם הבגדים שאיתם הוא נקבע. כן, זה המקור. אני אקרא לך את המקור שאת מדברת עליו, מתוך מדרש בראשית רבה. כשם שאדם הולך, כך הוא בא. גם מבחינה פיזיולוגית. הולך עיוור, בא עיוור. הולך חירש, בא חירש. הולך אילם, בא אילם. כשם שהוא הולך לבוש, כך הוא בא לבוש. ממי לומדים את זה? משמואל. כי על שמואל מסופר לנו במפגש אצל, שם באשת בעלת האוב. בעלת האוב, אז נאמר שעולה שם איזה מת ושואל אותה שאול מי הוא, והיא אומרת הוא לבוש מעיל. ומסופר לנו שעל שמואל הקטן עשתה לו עמו מעיל. כלומר, אדם שנפטר עם המעיל חוזר במעיל, זה דעה אחת שאמרת לי, אדם חוזר, לובש, חוזר כפי שהוא לבוש. אבל יש גם דעה אחרת? יש דעה אחרת שבעצם בעולם הבא יספקו לנפטרים לבוש, והרבה פעמים זה לבוש רוחני. זה בעצם לבוש שיורכב מהמצוות והמעשים הטובים שאדם עשה בחייו. אחד הכינויים ללבוש הרוחני, ללבוש המצוות, אנחנו מכירים חלוקה דרבנן, אבל יש גם בגדי אור באלף. וזה חשוב לציין שזה אחד הדברים שניכר פה גם בעיצוב התערוכה. רונה צ'רניקה, מעצבת התערוכה, בעצם השתמשה באור גם כאיזשהו אלמנט שמתייחס באור באלף, כמובן. באור באלף, כן. לנצח, לרוחניות, וללא העזרה המאוד מאוד גדולה והמעורבות של משמרת הטקסטיל שלנו, יונה דרזנר, שבעצם העמידה את כל התלבושות כאן, לא היינו יכולים להגיע לתוצאה המופלאה הזאת, אז באמת שתיהן הרבה תודה. אין ספק, אבל את יודעת, בגדי אור באלף מזכיר לי מסורת ידועה בספרות חז"ל, שכאשר נאמר בספר בראשית שאלוהים תפר לאדם וחווה בגדי אור בעין, לרבי מאיר, השם מאיר אומר הרבה, אחד החכמים בספר התורה שלו היה כתוב בגדי אור באלף. כלומר, בגדי אור אולי כבר הבגד הראשון שתפרו לבני אדם בכלל, והם מלווים אותו כנראה עד תחיית המתים ולאחר מכן. אז
אחת המתפרות העיקריות של תכריכים בארץ, שנמצאת ביד בנימין, קרויה כותנות אור, באלף. התכריכים בעצם מגיעים באריזה שכתוב עליה כותנות אור. ואני חושבת שכן, לא כתוב תכריכים, נכון? אבל התכריכים קצת מבהילה. כותנות אור. כן, האמת שזה תמיד עניין של, אני חושבת, המשמעויות שאנחנו מייחסים לדברים. אז נביא לך את המקורות למסורת האחרת, שאדם מקבל בגדים חדשים כשהוא מגיע שם, וזה התלמוד הירושלמי שעוסק הרבה מאוד בסיפור מותו של רבי יהודה הנשיא. דמות גדולה מאוד, אבל לא נדבר ברגע זה עליו. רבי יהודה הנשיא, לפני מותו, ציווה 3 דברים לחכמים. קודם כל, אל תזוז אלמנה מביתי. זה יפה. אלמנה תישאר בבית ולא יזרקו אותה, מכיוון שהבעל כבר לא שם. 2, אל תספידוני בעיירות. הוא לא מבקש שבכל מקום ירחו לו טקסי הספד. מספיק מקום אחד ולא לרוץ עם ההספדים בכל פינה ופינה. ומי שטיפל בי בחיי, יטפל בי במותי. כלומר, לא פתאום לפתע שאדם נפטר, כולם רוצים לעסוק בטהרה וקבורה, ובתכריכים אומר, לא, מי שטיפל בכל חייו, אותם אנשים ששימשו אותו, יש פה גם שמות שלהם, חנניה מציפורי, או יוסי מאפרת, או יוסף מחיפה, אנשים פשוטים, הם גם יטפלו בו. ואז מוסיף רבי חזקיה עוד דבר אחד, הוא ביקש, אל תרבו עליי תכריכים. הוא לא מבקש שורה רבה של תכריכים, ומסביר התלמוד הירושלמי, משום שזה מעורר יותר רימה ויותר ביזוי הגופה. מספיק תכריך אחד, מכאן לומדים, בסדין אחד נגבר רבי. כי הוא אומר, לא כמו שבן אדם הולך, הוא גם חוזר. כלומר, מבחינתו מספיק ללכת לקבר בסדין אחד, ולהבא, בעולם הבא כבר ידאגו לו למערכת שלמה של אבל רבנן אומרים לא. כמו שבא אדם הולך, הוא חוזר. אמר רבי נתן, כסות היורדת עם אדם לשאול, היא באה איתו. כלומר, אדם יחזור בבגדים שהוא לובש. ומאידך גיסא, שוב, לא מסכימים. מביאים דוגמה מהחיטה. אומר שם התלמוד הבבלי, חיטה נגברה עירומה, ויוצאת בלבושים רבים, גם צדיקים, גם אם נגברו במעט, יחזרו בלבוש גדול. כלומר, יש 2 דעות שונות לגבי השאלה הזאת של עם איזה בגדים יקומו לתחייה. לכן זה פחות חשוב אולי, מה התכריכים, אינני יודע, בכל מקרה. אני חושב שאני רוצה עוד להביא משהו קצת שונה, אלא אם כן רוצה להעיר עוד משהו על הדברים פה. רק על העניין הנעליים. אוקיי, בבקשה. נזכרתי שהרב שציטטת קודם, שביקש להיקבר גם ממנהליו, אז בעצם אנחנו מכירים מנהג כזה בקרב קהילות לוב, קהילות היהודיות בלוב, שבחלק מהקהילות מבקשים להיקבר עם הנעליים, להיות מוכנים לתחיית המתים. אוקיי, אז לפני הקטע האחרון שאני רוצה לקרוא 2 שאלות. אחת, אני יושב ומסתכל, אבל צווארך איזה מין תכשיט מאוד משונה, הדבר השחור הזה. כן, אז זה תכשיט אבלות ויקטוריאני. זה בעצם... מקורי? לא, זה רפליקה של תכשיט אבלות ויקטוריאני. בעצם המלכה ויקטוריה, שהיא אחראית בעצם על התפשטות אופנת שמלת הכלה הלבנה בעולם, בגלל שהלבן מתייחס בדתות רבות, וגם בנצרות, לתום וטוהר ובתולין, היא בחרה להתחתן באופן מודע בשמלה לבנה, אבל דווקא היא לבשה רוב חייה שחור באבלה על אלברט, על הנסיך אלברט. והיה מקובל ללבוש שחור כסמל לאבלות באירופה ובקהילות נוצריות, אבל בעצם המלכה ויקטוריה העלתה את זה לדרגה שזה פשוט שטף את כל אירופה וגם עבר לארצות הברית, שלבוש שחור לתקופת אבל מאוד מאוד ארוכה, וגם לקרבה מאוד רחוקה. זאת אומרת, יכולים היו לראות אנשים לבושים שחור באבל על מלך, באבל על קרוב משפחה מאוד מאוד רחוק. זאת אומרת, באמת, זה הפך הלבוש השחור הפך בעצם באיזשהו אופן לאופנה. ולאופנה כזאת צריך גם תכשיטים. אז אמרנו משהו על תכריכים שחורים, גם זה קיים? אני רואה מול עיניי פה דוגמה כזאת. אז יש תכריכים שחורים. קודם כל, יש תכריכים שחורים מהשמלות בתימן. בעצם
תכריכים כהים, זה שמלות ששימשו גם כתכריכים, והן כהות שחורות או כחול כהה. התכריכים השחורים שרואים כאן, זה גם כחול כהה. אלה תכריכים עכשוויים, שעושה אומנית, יוצרת, חוקרת בשם זיו יקי. אלה תכריכים ממש. היא יוצרת תכריכים לאנשים לפי הזמנה. יש כאן גם, התכריך הכהה הוא תכריך שהיא יצרה לחבר בדיאלוג איתו. בעצם חלקים מהתכריך הזה נלבשים בחיים, החלוק כמו חלוק מערכים, ואחרים נועדו לאחר המוות, ובעצם זה מתכתב עם המסורות של בגד שמלווה את האדם בחייו. טוב, מה אני רואה מולי? כל הזמן אני רואה מולי, זה דבר שאני לא יודע לפרש אותו. התכריך הצבעוני, עם הוורוד, זה תכריך כן. שהיא עשתה לעצמה. היא עשתה תכריך אחד לה ואחד לבן הזוג שלה, זה תלוי בחדר השינה. ובעצם אפשר לגלול אותו ולפתוח אותו ולהוסיף עליו כל הזמן חוויות חיים. שוב, מתוך רעיון שהמוות הוא חלק מהחיים, ובעצם יש דיאלוג תמידי בין החיים והמוות. ממש דברים מרתקים, ואני מרחם על מי שמגיע לכניסה ובורח בלי להיכנס ולראות את התערוכה. בכל מקרה, יש לנו דקות בודדות, אני רוצה עוד סיפור אחד שעסקנו בו, שמציג תמונה שונה לחלוטין, וזה סיפור בתלמוד הבבלי, שאני אספר אותו בקצרה, על אדם אחד שנתן דינר לצדקה לעני אחד בראש השנה, סכום גדול ביותר, ואשתו הקניתה אותו על כך שהוא רוב כספם נתן לצדקה, ולכן מתוך רצון לומר שהחיים מעשו עליו, הוא ברח ולן בבית קברות. כך מספר לנו התלמוד הבבלי. ואז שמע שתי רוחות מדברות זו עם זו. בין שני קברים הרוחות מדברות זו עם זו. אמרה אחת לחברתה, חברתי, בואי נשות בעולם ונשמע מאחורי הפרגוד מה פורענות באה לעולם. איזו פורענות באה לעולם? אנחנו בראש השנה. בראש השנה, מאחורי הפרגוד שמפריד בין העולם המלאכים לעולם האלוהי, אפשר לשמוע את כל ההחלטות לשנה הבאה, מי יחיה או מי ימות, מי ביתו, מי לא ביתו, כל הסוגיות האלה. ואחת הנשמות מציעה לחברתה, בוא נלך לצוטט, לראות מה קורה מאחורי הפרגוד. אמרה לחברתה, איני יכולה, שאני קבורה במחצלת של קנים. כלומר, היא נקברה במחצלת של קנים, כנראה משפחה ענייה מאוד, שלא יכולה להרשות לעצמה אפילו בת פשוט, ומה שהיא עשתה היא מקנה, מה שקוראים לו בטעות קנה סוף, הרגה איזה מין מחצלת, והייתה קבורה בזה, ולא רוצה להסתובב בעולם הבא, כי בעולם הבא מסתובבים אנשים בבגד שבאו איתו. היא מתביישת להסתובב בו, לכן היא אומרת לחברתה, אני לא יכולה, אלא לכי את, ומה שאת שומעת, תספרי לי. ואז חוזרת אותה חברה, מספרת לה שנודע לה עכשיו, זה כבר פרטים אחרים, שהשנה מי שיזרע בתקופה מסוימת, היבול שלו ייפגע, ומי שיזרע בתקופה אחרת ינצל. אז כל העולם כולו כמובן הלך לתקופה אחת, אותו אדם הלך לתקופה אחרת, והוא זכה בשכר גדול. לכן שנה הבאה הוא חוזר שוב לאותו מקום, ושוב כל הדבר, ושוב הוא מקבל מידע, ושוב יוצא עשיר. שאשתו שואלת אותו, סיפור קצת מזוגני, מאיפה כל העושר הזה, הוא סיפר לה. ואז יום אחד פרצה מריבה בין אשתו של אותו אדם לבין אמה של אותה נערה מסכנה, קבורה במחצלת של קנים, והיא רצתה להעליב אותה, אמרה, אנחנו יודעים שקברתם אותה במחצלת של קנים. וכאשר בשנה השלישית הוא מגיע לאותו מקום, כמו בסיפור דג הזהב, מעין זה, אומרת, אני לא יכולה, כבר הדברים שלנו התגלו בעולם, והסיפור יש לו הרבה מאוד לקחים, על העובדה שכנראה גם בצד כל התכריכים והבדים וכולי, היו גם מקרים כאלה שתפרו מקנה של צמח כלשהו, מסתבר שהעולם הזה מורכב הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. תודה אפרת. תודה אביגדור. זה היה מסע מרתק. במקום שבדרך כלל נוטים להתרחק ממנו, אבל באמת, אנחנו פרשת אחרי מות, שמענו הרבה מאוד על מה קורה אחרי מות. אז אני שוב מודה לך, אפרת, על השיחה המרתקת הזו, ובזמנות זו לכל העוסקים במלאכה, גם בבית אביחי וגם במוזיאון ישראל, לא נפרט את שמותיהם, על כולם יופיעו מיד ברצף. הרבה מאוד אנשים משקיעים מאמץ גדול וגם משאבים גדולים כדי שיאפשרו לנו שוב לחזור למנהג של שנים קודמות, ללוות את פרשת השבוע עם מפגש עם גלריה, במקרה זה עם גלריה מקסימה ואוצרת מקסימה לא פחות.
תודה רבה לך. תודה רבה. שבת שלום שבת לכולם. שלום. שבת שלום. ובשורות טובות. אמן.